בעזרת השם יתברך, נראה מענייני היום ומענייני הפרשה. הלילה כידוע, ליל עשרה בטבת. ליל עשרה בטבת, כלומר, נעשה חשבון, לפני שלושה חודשים בדיוק היינו איפה? ליל יום הכיפורים, למי שזוכר. כדאי לזכור. מה על היום הזה של עשרה בטבת? מה עניינו? יום צום, יום תענית, יום תשובה. מדוע ולמה? על מה רבותינו ראו לתקן ולעשות העניין הזה של צום בעשירי, ויש בו חידוש, כמו שמהר"ן בית יוסף הביא בבית יוסף, שאפילו אם היה יוצא יום עשרה בטבת ביום שבת, אז היו צמים בשבת. לא נשמע כדבר הזה. חוץ מיום כיפור, אין לו דבר כזה. שבת אף חל בשבת נדחה, דחוי. אז מה קרה? בעצם כך כתוב שם בפסוק הזה, שאם היה חל בשבת, כך אומר בית יוסף, אז היה צמים בו, בעשירי בטבת. אבל זה לא חל לפי כללי העיבור, אבל אם היה ככה. למה? מה קרה? אומר העניין הזה שרבותינו תקנו את הצום הזה, עשרה בטבת בשנת ג' אלפים שין למד ח', דהיינו לפני 2443 שנים, אז הגיע נבוכדנצר הרשע, שהרמב״ם כותב עליו באיגרת השמד, שהרג הרשע הזה, הארור הזה, הרג מישראל כחול אשר על שפת הים, ככה לשון הרמב״ם, לא אחד ולא שניים, גם אחד זה יקר היקרים. הרג אלפים ורבבות כחול הים, כחול אשר על שפת הים, כך לשון הרמב״ם. אז הוא הגיע לארץ ישראל מבבל והביא את הצבא שלו ועשו מצור על ירושלים. עשו מצור על ירושלים, בנה מסביבה דייק עשה חומה מסביב, אין יוצא ואין בא, למגר ברעב את הנצורים בה, לא פחות ולא יותר. יש כמדומני בגמרא במסכת בבא בתרא בדף ח', אני חושב, כתוב שמה שמיטה של רעב מיטה אכזרית ביותר. מיטה של רעב יותר קשה ממיטת חרב, ודאי, אדם סובל עוד רגע ועוד רגע ועוד רגע. שמעתי מהזקנים, כך אומרת הגמרא שם, קשה רעב ממיטת חרב. שמעתי מהזקנים בירושלים, בזמן הטורקים שהיה פה רעב נורא, מי שהיה לו קליפות תפוזים, מי שהיה לו לאכול קליפות תפוזים, היה נקרא עשיר, הוא עשיר, יש לו בבית קליפות לאכול, והיו שוכבים ברצפה אנשים, ככה סיפרו לי, מנופחים מהרעב, והיו אומרים, ריבון העולמים, או אוכל או שנמות, לא יכולים לסבול, לא יכולים לסבול. הוא רצה, הרשע הארור הזה, שופך דמים, להמית את ישראל במיטה הזו הקשה, הוא יעשה מצור מסביב לירושלים, אין יוצא ואין בא, יש להם אוכל, בסדר, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, בסוף ייגמר. וככה אני אחסל את כולם במיטה אכזרית, זה האכזר הזה. אז הוא עשה את המצור על ירושלים, למגר ברעב את הנצורים בה. וכך הוא אחר כך יכול לפלוש ולכבוש והכל יהיה ניצח. אז, והיו גיבורים בירושלים, אל תחשוב, גיבורי עולם. הקראתי פה פעם מהמדרש, מובא בילקוט שמעוני בספר איכה, מביא ממדרש רבותינו, אקרא לכם את לשונו. כשבא אותו רשע נבוכדנצר, יחד עם המלאכים הביא איתו עוד, גם כן עשה הקואליציה של רשע, דימו ללכוד את ירושלים בזמן מועט. אנחנו גיבורים, יש לנו צבא, אנחנו נעשה מצור, כמו שאמרנו, אין יוצא ואין בא, ברעב, נגמור איתם. אבל הקדוש ברוך הוא היה מחזק את אנשי ירושלים עד השנה השלישית. הקדוש ברוך הוא עזר עד השנה השלישית למצור, שיהיה חיזוק בירושלים. למה? מה הייתה מה? אומר המדרש, אולי יחזרו בתשובה. זה הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, שנחזור בתשובה, נתקן את המעשים, נשפר את המידות, נחזור בתשובה, נעבדו בלבב שלם. אז נתן זמן, עוד יום ועוד יום, שלוש שנים, אולי יחזרו בתשובה. אומר המדרש, והיו גיבורים בירושלים עד אין חקר.
למרות המצור ולמרות הסבל, עדיין היו גיבורים אדירים, מה שאנחנו לא יכולים לשער את הגבורה שלהם, את ער המדרש, מובא בלקוט שמוני באיכה, ברמז תף תף רשתת. אומר, והיו גיבורים בירושלים עד אין חקר, והיו נלחמים עם הכסדיים ומפילים בהם חללים הרבה. גיבורים, למרות המצור, למרות הרעב. מביא פה מדרש, מעשה על גיבור אחד, לא יאומן כי יסופר. והיה שם, מהגיבורים בירושלים, גיבור אחד ושמו אביקה בן נבטרי. זה שמו. נבטרי או גברטרי, יש פה מחלוקתו. והיו אנשי החיל של נבוכדנצר, שבאו במצור, מקלעים באבנים גדולות, אבני בליסטראות, להפיל את החומה, לכבוש את ירושלים, והוא היה מקבלם בידו, תופס ביד שלו, תבין מה זה? מעיפים אבן, סלע, במעוף הגדול שלה, והוא יכול לעצור אותה ביד, לתפוס אותה, והיה משליחן על בני החיל, והורג מהם הרבה. זה גבורה לא אנושית, איך זה? אדם יכול לעצור בזמן שהבליסטרה מעיפה את האבן, כמו תותח, אתה יכול לעצור את הפגז שלו? כך היה. והוא היה מקבלם בידו ומשליחן על בני החיל והורג מהם הרבה. עד, אומר המדרש, גדולה יותר, רבות עטפי, מה? שהתחיל לקבל האבנים ברגלו, לא ביד, אלא ברגל, איך זה, איך זה? והיה מחזירן לחיל, בועט את זה בחזרה אל הצבא של, נבוכדנצר, וככה מחסל בהם. וגרם האבון, ובא רוח, בא נשבה רוח, ונפל מן החומה, ומת. כי לא בגבורה תליה מילתא, אלא הכל תלוי אם אנחנו עושים תשובה. אם אנחנו מתקרבים לבורא יתברך, אז גמרנו, ברגע אחד יכול לחסל את כל נבוכדנצר והצבא שלו. כמו שהיה בזמן חזקיה, שבאו עם כל החיילים שלו, סנחריב עם כל הצבא, אלפים מורבבות, ובלילה אחד באו מלאכים, הרגו את כולם. ואז באותה שעה שנהרג הגיבור הזה, נבקעה ירושלים ונכנסו הכסדים, כך אמרו בילקוט שמעוני באחד כמו שאמרנו. על כל פנים, אז זה היה המצב. ולמה נתן להם שלוש שנים? אומר המדרש לחזור בתשובה. אם אנחנו מבינים מה קורה, אם אנחנו מבינים שהכל הולך על פי מה שבורא עולם קובע, ולא חשיד קודשא בריחו דאבי דינא בלא דינא, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, לא חשוד חלילה שעושה את הדין אם לא מגיע, אז חוזרים בתשובה, משפרים את המעשים, טוב, אז מוחלים, סולחים, הקדוש ברוך הוא רחמן, מוחל ומעביר שמותינו בכל שנה ושנה. אבל אם אדם, יהיה בסדר, יהיה בסדר, יש לנו גיבורים, יש לנו נשק, יש לנו, הנה אתה רואה, גיבור כזה, אני לא יודע אם היה כזה אחד בעולם. והנה אף על פי כן, בסוף מה, באה רוח, הפילה אותו ונגמר הסיפור, בו ביום נבקע העיר. לכן קבעו את הצום הזה שהתחיל המצור, וגם זה היה עוד חסד. אחר כך, זה לא היה מיד שבקעו ונכנסו, עד תשעה באף. למה? מעריך הפי, הקדוש ברוך הוא מעריך הפי, אולי יחזרו בתשובה, אולי יתעוררו, לא רואים מה שקורה, לא רואים מה מתרחש, תלמד לקח, תלמד מוסר, זה לא סתם. לא, יהיה בסדר, יהיה בסדר, אז ראינו מה שקרה. לכן קבעו רבותינו את הצום הזה בעשירי בטבת, שהיה הסיום אחר כך בתשעה באב, כמו שאמרנו, וזה ההתחלה וזה הסוף. אז נבקע העיר ונשרפו הכל, ונשרף ההיכל, נשרף המקדש וכו'. ועוד היום אנחנו בגלות הזו. אחר כך בנו בית שני, גם כן היה אותם צרות. הכל פנים, מה למדנו מכאן? איך הנהגת הבורא יתברך בחן, בחסד, ברווח, ברחמים רבים, שאוהב אותנו, אבל אם רבו עוונות ואין תשובה, אז חייבים חלילה, רואים מה שקורה, נחרבה ירושלים. לא עזר הגיבורים ולא עשה כלום. טוב, אז צריכים לעשות תשובה. נו, איך עושים תשובה? למדו אותי איך עושים תשובה. אלא, כמו שאמרנו המון פעמים, מה שהביאו כל גדולי רבותינו, ספר חרדים, הרב חידה, חיי אדם, עוד הרבה, כולם כותבים אותו יסוד. צא וראה, צא ולמד, ממה שרבותינו קבעו בתפילה. יש לנו תפילת 18, יש שם ברכה על תשובה. תשובה, שצריכים לעשות תשובה, והקדוש ברוך הוא רוצה את התשובה. והזכרנו הרבה פעמים מה שאמר בעל חרדים, לא תמצא בתפילת העמידה שום דבר שכתוב עליו שהקדוש ברוך הוא רוצה. לא כתוב כלום, רק על דבר אחד. הרוצה בתשובה, זה מה שהוא רוצה מאיתנו. איך פותחת הברכה הזו? איך? השיבנו אבינו לתורתך. טוב, מה, נדברים איתך על תשובה, שאדם יעשה תשובה, יבקש סליחה וכו'.
אי אפשר לחזור בתשובה אם לא יהיה לאדם קביעות בתורה. עסק התורה. מוכרחים ככה. מן דרחיק מאורייתא, רחיק מקודשא בריך הוא. מן דקריב לאורייתא, קריב לקודשא בריך הוא בעדי. ככה לשון הזוהר. וזה נורא מה שכתוב פה. מי שמתבונן מביא לרעיון. מן דרחיק מאורייתא, רחיק מקודשא בריך הוא. מי שרחוק מהתורה, רחוק מהבורא יתברך. ואז כל אחד יודע. הלא רחקך, יובד, הוא אומר הפסוק. אדם רחוק מהבורא, לא מפחד לדבר על זה אפילו. הלא רחקך יובדו, מי שלא לא קרוב עם הבורא, לא דבוק איתו, אוי ואבוי. אז צריכים לעשות תשובה. אז עושים תשובה כשתבוא לתורה. תבוא לתורה. היום הזה הוא יום גורלי. הרבנו הגדול, בעל חתם סופר זצ"ל, כותב דברים, תסמן עשרות ראש. טוב, יש צום, בסדר, נתענה, נראה. נו, מתי יוצא הצום? שאלה ראשונה. מתי יוצא הצום? מתי יוצא הצום? אומר רבנו חתם סופר, אקריא פה מה שהביאו בספרים. בתשעה בטבת, מה שהיה היום, כתוב שולחן ערוך, זה בסימן תקפ"ה, שזה תענית צדיקים. יש בשולחן ערוך שם סימן שלם על עניין תעניות. היום אנחנו לא מתענים, אבל חסידים ואנשי מעשה, יש ימים שהם מתענים בהם. אחד מהם זה היה בתשעה בטבת, לא בעשירה, בתשעה. ואומר מרן, ולא נודע איזה צרה אירע בו. כך קבעו רבותינו, אבל בדיוק מה היה שם, איזה צרה, איזה אסון חלילה, אנחנו לא יודעים. והביא המשנה ברורה שבסליחות, מחר בסליחות של עשרה בטבת, כתוב שאז מת עזרא הסופר. עזרא הסופר, שהוא היה מזמן בית שני, עלה לירושלים, בנה מקדש, הוא היה משיכסת הגדולה, ידוע, החזיר את התורה לישראל, כמו שאומרת הגמרא, וביום הזה הוא נסתלק לחלם הבא, לכן צמים. טוב, ויש בזה דעות, יש אומרים שזה בעשירי בטבת, לא נפקא מינה. יש בזה כמה דעות, ואומרים שהקדימו את זה מקודם, שכבר בעשירי בין כל מטענים, ולא יהיה קשה, שיומיים, בסדר, תראו שם מפרשים. אז זה היום שקבעו את העשרה בטבת לצום, כמו שאמרנו. ובואו תשמעו מה שמלמד אותנו רבנו חתם סופר, דברים מבהילי הרעיון. מבהילי הרעיון, מה היום הזה, כמה כוחו ומה התפקיד המוטל עלינו. בספר אבו דרהם, מה שפתחנו בשיעור בנו בבית יוסף, מביא, אם היה חל תענית עשרה בטבת בשבת, אז היו צמים. לא דוחים. איך זה? רק כיפור, מה זה? כי על היום הזה נאמר בספר יחזקאל, בעצם היום הזה, אם זה בעצם היום הזה, עיצומו של יום כמו יום הכיפורים, צמים בו. ככה כתוב. כל פנים, אומר רבנו יונתן אייבשיץ זצ"ל, בספר יערות דבש, אומר, תוק מינה, שאם כל כך היום הזה, החמור שאם היה חל בשבת היינו צריכים לטענות בשבת, תלמד מזה דהיום הזה קשה לישראל מאוד, לא סתם. למה? יותר מיום חורבן הבית, שהרי תשעה באב שחל בשבת מה עושים? דוחים אותו. ואילו פה מה אמרו הראשונים? שאם היה יוצא עשרה בטבת בשבת מה היינו צריכים לעשות? לצום. אומר הרב, מזה תבין, תבין שהיום הזה קשה לישראל מאוד יותר מיום חורבן הבית. ומזה ראיה, כי צרה גדולה הייתה, כי כל התחלות קשות. תחילת החורבן למעשה, זה לא היה בתשעה באב, זה היה הסיום. אבל ההתחלה, כמו שראינו מקודם, מה שהבאנו מהמדרש, איך שהיה המצור וכו', זה היה בעשרה בטבת. לכן כל התחלות קשות. זה ראיה שזה היום הזה נורא. וכתב רבנו החתם סופר בדרשות לשבעה באדר, אמרו רבותינו, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. זה לשון הירושלמי המפורסם. מה הביאור? אחד אומר, מה אתה רוצה ממני? אני הייתי בזמן הבית, הם עשו מה שעשו, אותו דור, והם קלקלו את המעשים, לא עשו תשובה, אז נחרב. אני מה השם, אני כבר 3,000 שנה מאז, 2,000 שנה מאז, מה רוצים ממני? טעות. אם לא נבנה בימינו, פירושו של דבר, שאותה סיבה של קלקול קיימת גם אצלנו. כי אם לא היה הסיבה הזו, אז היה נבנה המקדש. אז אל תגיד, אני בסדר גמור, הם אשמים, מה אתה רוצה מהחיים שלי? הם עשו מה שעשו, אז מה אני צריך לסבול? לא. אם עדיין לא נבנה המקדש, דהיינו, זה אומר שאותו חיסרון, אותו קלקול שהיה אז, נמצא גם בידיים שלנו. לכן אומר הירושלמי, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, הווה אומר כאילו נחרב בימיו. לא תפתור את עצמך, אני לא אשם. לא נכון.
אם היינו עושים תשובה על מה שצריך לעשות תשובה, הנה נבנה. אומר הרב, חתם סופר זצ"ל, בכל שנה ושנה, כך אמרו ברותינו, אז כל שנה ושנה, נמצא לפי זה, שבכל שנה ושנה מתחדש חורבן חדש. כמו שהיה אז, עכשיו גם כן, יש דיון, השנה הזו ייבנה המקדש, תהיה הגאולה או לא, יש דיון, כל שנה מתחדש חורבן חדש. מתי? מתי הפסק לבטריה? אוי ואבוי. אומר הרב, זה בכל פעם כשמגיע אותו היום של עשרה בטבת, זה היום שלנו, היום הזה. אז מתחיל למעלה בשמיים דיון, מה יהיה אם יהיה חורבן או יהיה חלילה, או שבעזרת השם יהיה לנו כבר גאולה. כמו כן, בכל דור ודור יושבים בית דין של מעלה וגוזרים חורבן של כל שנה ושנה. בודקים ורואים, אומרים לא, לא מגיע גאולה, אוי ואבוי. השנה הזו, כאילו נחרב בימיו, גם זה שנת חורבן. לכן, תשעה באב, זה רק צרה שעברה, והיא לא דוחה שבת. אבל תענית עשרה בטבת, זהו על ביטול צרה העתידה. היום הזה יקבעו שהשנה הזו תהיה שנת גאולה בעזרת השם יתברך, אז יהיה גאולה. ואם לא, לא. לכן זה חמור ביותר ודוחה שבת. ראינו קצת מה צריכים אנחנו לעשות. אמרנו שלושה חודשים מיום כיפור, צריכים בדיוק עשרה בטבת, וצריכים לקבל ולזכור, לחדש את כל מה שאדם קיבל על עצמו ביום הכיפורים, שעכשיו, שהשנה הזו תהיה שנת גאולה בעזרת השם. והעיקר, כמו שראינו, לחזור ללימוד תורה, לחזור ללימוד תורה, מאן דרחיק מאורייתא, רחיק מקודשא בריך הוא. מאן דקריב לאורייתא, מי שחוזר, לעוד משנה ועוד פרק, והנה הימים האלה התחילו כולם ללמוד דף יומי, ובעזרת השם יגמרו כולם. כדאי לקבל ביום, כמעט אני לא יודע, לא בדקתי, אבל נדמה לי שבכל בית כנסת בארץ יש לו שיעור תורה של דף יומי. אדם נמצא זמן, מישהו אמר לי, לא בדקתי, שיש לנו פה בית הכנסת בירושלים, זכרון מוישה ידוע מפורסם, ואמרו לי שיש שם 16 שיעורים של דף יומי. ביום, פירוש, אדם אומר, אני לא יכול, רק בשלוש בלילה, אתה מבין? טוב, שלוש בלילה תפדל, יש שם שיעור, תבוא. אחד אומר, אני רק יכול אחרי הנצח המה, טוב? כך אמרו לי. דהיינו שיש כל בית כנסת כמעט תמצא בו שיעורי תורה והאדם לא יכול לפתור את עצמו איפה אני אלך, איפה זה, אין דבר כזה, בכל שכונה שלך תפתח, תבדוק, תמצא שיש שם שיעורי תורה, תבוא, ושיעורי תורה של ציבור זה כוח עצום, כוח נורא. כמה פעמים חזרתי פה מה שרבנו החפץ חיים כותב, מביא מהמדרש, כמדומני בתנת ואליהו, אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, למה אתה נושא פנים לישראל והכתיב אשר לא ישא פנים? מה השיב לה? אמר, כך כתוב במדרש שם, אמר הקדוש ברוך הוא, ואיך לא ישא פנים לישראל, והלא הם לומדים תורה חבורות חבורות קבוצות קבוצות. כך כתוב שם. אומר רבנו החפץ חיים, מה התשובה? מה התשובה? יש טענה, אם ההנהגה של בורא עולם לא משוא פנים, אז בלא משוא פנים לאף אחד, אז למה אתה נושא פנים לישראל? אומר הקדוש ברוך הוא, כן, אני נושא פנים לישראל. למה? שהם לומדים תורה בחבורה. יש קבוצות, יש שיעורי תורה, בתי כנסיות מלאים, פה יש שיעור, פה יש שיעור. טוב, מה התשובה יש בזה? אומר, הכלל בידינו מידה כנגד מידה. הנהגת הבורא הולך לפי קו מידה כנגד מידה. איך אדם מתנהג, כך מתנהגים איתו. הוא הולך לפי משורת הדין, אז צריך ללכת איתו גם כן לפי משורת הדין. זה הקו. אז מה ההסבר? אומר, תראה, ללמוד תורה, אדם יכול ללמוד גם בתוך ביתו. יפתח גמרא, יפתח משנה, יפתח חומש, ילמד הלכה. בסדר גמור. גם כן נקיים מצוות תלמוד תורה. לא, הם הולכים ללמוד תורה חבורות חבורות. פה יש שיעור, פה יש שיעור, באים ביחד. טוב, מה? למה הם עושים את זה? כי ברוב העם, הדרת מלך, הם באים לעשות לכבודי. יכל לשבת בבית, יש לו שם ספר, יפתח חומש, משנה, גמרא, וילמד. לא. הוא הולך לשיעור תורה, הוא רוצה לכבד את הבורא, הוא עושה לפנים משורת הדין, הוא בא לכבודי, ברוב עם הדרת מלך, כמה שיש יותר, אז יש כאן הידור למלך, והנה, כולנו מקבלים עול מלכותו יתברך. אז הם עושים לפנים משורת הדין, אז גם אני חייב לעשות לפנים משורת הדין. שאלת, למה אני נושא פנים? כיוון שהם גם כן עושים לפנים משורת הדין. ככה מפרש החפץ חיים. אז שידע כל אחד מאיתנו, כשהוא בא לשיעור תורה, מה מגלגל ומביא לישראל איזה מידת הרחמים לפנים משורת הדין.
אז שידע את הדבר הזה, לכן לעשות בקביעות, לבוא יום יום לשיעורים, כל אחד לפי מה שיש לו, בתי כנסיות שלו, בתי מדרשות, הברוטות, דבר עצום ורב. ורק בזה תלוי הגאולה. צועקים, רוצים גאולה, רוצים גאולה, רק בזה תלוי גאולה, אין מה לעשות. כמו שתמיד אני מקריא בכל שנה ושנה, דבריו הנוראים של אור החיים הקדוש, כאן בפרשה, גילויים שלו מבהילים, מבהילי הרעיון. אקרא לכם פה פסקה, נוסיף פסקה חדשה גם כן, מהפרשה. הרי יעקב אבינו עליו השלום בפרשה, לפני שמסתלק לחיי עולם הבא, קורא לבנים, ורצה לגלות להם את הקץ. אבל לא, לא היה רשות, נסתלקה שכנה, התחיל לברכה, כמו שהביא רשי. אבל בברכות עצמם, שמה שברך את השבטים, שבטי יד, קדושי עליון, מונח לנו הרבה הרבה לימוד. וכאן האור החיים הקדוש מראה נפלאות. נקרא כמה פסקאות מדבריו הקדושים. אומר, מה זה העניין הזה? הכתוב הזה, אוסרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו. יש פה גפן ויש סורקה, ומה מונח פה? מה מונח בברכה הזו של יעקב אבינו שמברך? אומר, רבו מפרשי הכתוב. רבותינו המפרשים במדרשים, בפירושים, העריכו לבאר את העניין הזה של אוסרי לגפן עירו וכו'. והם דרשו בדרך דרשות. אומר, אני, האור החיים הקדוש עליו השלום, אומר, מציע עוד אופן לבאר את המקראות הללו. ואומר, אולי יכוון עוד הפסוק הזה על ביאת מלך המשיח, מה שכתוב בפסוק של אחריו, עד כי יבוא שילה. זאת אומרת, אנחנו נבאר את המקראות לפי הסדר הזה. מה אמר? ולא יקהת עמים, יקהת זה יקבץ אותם, לשון קהל יקבץ את כולם. אומר, אליו עמים ידרושו ויאסור במאסר ובתפיסה לפני הגפן, והגפן זה ישראל, גפן ממצרים תסיע, ויביא את כולם, והם יהיו כולם נכבשים תחת בית ישראל. וכן, עירו, לשון עיר, הכוונה לאומות העולם שנמשלים לחמור, בכתיב אשר בשר החמורים שרם, יש עוד הרבה, שהוא לכם תרם החמור וכו' וכו', כידוע. עוד אומר הרב, לסורקה בני אתונו, סורקה זה הענף, שיאסור את בני אתונו, קושר אותם מחוברים. אומר הרב, עיר ואתון, יש פה שני כפילות, גם עיר וגם אתון, למה זה? כי בבחינת הטומאה, שהוא השורש של נפשות האומות, אנחנו, כל אחד בבוקר אומר, אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה, נשמה של בר ישראל טהורה, חצורה מתחת כיסא הכבוד, והביאו הקדמונים, נפשי חיים ועוד הרבה, שהנשמה הקדושה של כל בר ישראל מעולה ומקודשת ומרוממת יותר ממלאכי השרת. נשמה של כל בר ישראל, לדעת את זה. אומות העולם אומר הרב, מה שייך להם דבר כזה? אין להם את הדבר כזה. שורש הנשמות שלהם, של אומות העולם, אומר הרב, שהם לא מסתרת קדושה. כך אומר, נמשלים לחמור, מה שייך שם הקדושה. ואומר, ממשיך האור החיים הקדוש ואומר, שאפשר לפרש את הפסוקים עוד מהלך, והכתוב מדבר על שתי גאולות שכלל ישראל נגאלו, המפורסמות והידועות. הראשונה, מצרים. בית ישראל, פרשה הבאה, מתחילים ימי השובבים, ימים הקדושים הללו, שמה שהביאו בספרים, שמה שאדם לא עלה בידו לתקן בחודש אלול, עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים, נתן הבורא יתברך ברחמיו, חסד לישראל, שבימים האלה, פרשיות השובבים, יכול לתקן מה שלא תיקן אז, פלא פלאות, כמה ימים האלה גדולים, נדבר על זה בזדמנות אחרת בעזרת השם. אומר, השתי גאולות היו לישראל, גאולה ראשונה של מצרים, שהיינו שם, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויראו, כמו שאמרו המפרשים, הזכרנו זה הרבה, שעשו אותנו רעים, זה אופן אחד, ויש מפרשים ויראו אותנו שנהיו רעים שלנו, חברים וידידים, וזה הכי סכנה. ברגע שהוא מתחבר אל הגוי, נהיה כמוהו. ככה זה כלל גדול בתורה. ויראו בשני אופנים. אז בית ישראל היה שקוע שם בטומאת מצרים הנוראה, כמעט קט, לא היה חסר הרבה, שחלילה, חלילה, חלילה, נכנסים לשער ה-50. אבל אנחנו מבינים מה זה, אבל זה דרגת טומאה חמורה. בא הבורא התברך וגאל אותנו ממצרים, זה הגאולה הראשונה. גאולה שנייה, אומר האור החיים הקדוש,
היא הגאולה העתידה בעזרת השם יתברך. מצפים, מייחלים, מתפללים לגאולה השנייה, גאולה עתידה. ועל זה הפסוק מכוון. מה שאמר בפסוק אוסרי לגפן, זה הכוונה על מצרים. כמו שהפסוק אמר, גפן ממצרים תסיע. שם היינו. אז כפה השם לפניהם את הבחינה של העיר, ונכנע לפני הגפן. עיר, זה תומת מצרים, שרה המורים שרה. הקדוש ברוך הוא שיבר את התומעה הזו, הוציא אותנו ביד חזקה בזור הנטויה, וגאל אותנו גאולת מצרים. זה היה לפני הגפן. עכשיו יש עוד, אמרנו גם סורקה. וכנגד הגאולה השנייה, הגאולה העתידה שכולם מצפים, מייחלים, מתפללים, בעזרת השם יתברך, שתהיה בימינו, אמר ולסורקה, פירוש לשון אשר ישרוק השם, כמו שאומר הפסוק, לשון שריקה, שיקבץ את כל בני ישראל, הרי פזרנו בעמות הרבים, אין לך פינה בעולם שלא תמצא שם יהודים. אמרתי לכם, היה לי חבר בישיבה, אמר לי שיש לו דודה, גרה איפה? באיי פיג'י. אתה יודע איפה זה? זה נמצא באשמתות לאטלס, תפתח את האטלס באשמתות, שם זה נמצא. אתה מבין, יותר רחוק, לא יודע, מאוסטרליה, לא יודע איפה. טוב, מה עושה יהודיה? תמיד זה מנקר לי בראש. מה עושה שם יהודיה אחת במקום הזה? מה התפזרו שם? כל פינה וזווית. חפש, התפזרנו. והגלות השחורה הזו לא הניח לנו מידה טובה. אדם נמצא שם, יכול לשמור שבת, יש לו בשר כשר, יש לו מקווה, מה יעשה? נוראות. כבר סיפרתי שרבנו החפץ חיים בזמנו, שהתחילו הפוגרומים הגדולים ברוסיה, והתחילו לברוח מרוסיה רשעה, זה נעשה לדרום אפריקה, זה נעשה לדרום אמריקה וכו', כתב להם כמה ספרים, נפוצות ישראל, נדחי ישראל, דאג להם. אומר, אתם הולכים מקומות שאף פעם לא היה שם התורה, לא היה בית כנסת, לא היה מקווה, לא היה ישיבה. מה תעשו? כתב להם כמו שולחן ערוך, הן בהלכה, הן במוסר, שידעו איך להתנהג, שיהיו כולם ביחד, שאיש את יחיו יעזור, לא יהיה לבדו, יהיה לבדו, מה יהיה? חלילה חלילה, יש התבוללות, השם ישמור ויציל. זה התבוללות בזמננו, זה השואה הכי גדולה. אז השואה השם יקום דמם, וזו שואה שקטה. טוב, הנה, כל יום אתה רואה מתבוללים בוללים, רחמנא ליצלן. אז צריך לגאול אותנו, לקבץ אותנו, מקבץ נתחי עמו ישראל. אומר האור החיים הקדוש, כנגד הגאולה השנייה בעזרת השם שתהיה בימינו, אמר, וסורקה לשון ישרוק, יאסוף ויקבץ את כל הכלל ישראל ויוציא אותם מכל האומות שבלעו אותנו. כי ביציאת מצרים לא יכניע השם יתברך לפניהם, אלא ראש האומות, שהם מצרים וכנען, שבעה עממים. לכן אמר לא תחי כל נשמה, כולם טמאים וכולם רק רוצים להזיק, והזהיר אותם הפסוק, אם אתם לא תנצחו אותם, תשמידו אותם, הם יקלקלו אתכם, וכמו שהיה, תראה בספר יהושע, בספר שופטים, קלקלו, הלכו אחריהם, אבל הקדוש ברוך הוא הכניע את ראשי האומות, הם מצרים וכנען, שהם שבעה אומות, שהם היו הראש והתגבורת לכל האומות, אבל שאר האומות, יש 70 אומות, מה איתם? אבל 70 האומות לא הכניעו ולא ניתנו. זה אז, כשהיה גאולת מצרים, יצאנו מצרים, ממצרים נאבדה, תרם תדע כי עבדה מצרים, ובאו לארץ ישראל, ניצחו 7 אומות, עמד יהושע הצדיק, ונלחם איתם 7 שנים וכו', וגרשו את משגן וניצחו אותם. אבל נשארו שאר האומות, אומר האור החיים הקדוש, אבל העתיד לבוא בעזרת השם יתברך, לא יניח מהאומות, לא אומה גדולה ולא אומה קטנה, שלא תינתן להם. אז יהיה לתקן עולם מלכות שדי, לנצח את כל האומות כולם. הוא מה שאמר פה בפסוק מלמד אותנו, מה יעקב אבינו צופה ומתנבא. מה מלבד עירו, גם בני אתונו. ואומר, ופה אומר האור החיים דבר נורא. אומר, מה זה הכפילות? גם עיר וגם אתון, זכר ונקבה. אומר, ואולי עוד נוכל לומר, על פי מה שאמרו בספר הזוהר הקדוש, בזוהר גילו סוד. מה עניינו? אני לא יודע, אבל כך אומר שם. כי בכוחות הטומאה יש בחינה של זכר, ויש בחינה של נקבה, והנקבה יותר חזקה מהזכר. והזכר נוטל ממנה. עולם הפוך. כך אומר, ומוסיף האור החיים, דבר מביא לרעיון. וכדבר הזה, וכי חיזיון הזה, הראוני בחלום הלילה, תשמע חלום של אור החיים הקדוש, שהתאבקתי במלחמה עם הזכר, מכוחות הטומאה, והיה קל בעיניי להכניעו, והפלתי אותו בכוחי. מכה אחת, עפתי אותו, חיסלתי אותו.
זה לזכר. אבל הנקבה נתאמצתי בכל כוחי, כמה פעמים, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. ואחר כמה תרחות השתדלתי וטרחתי והאכלתי להשליחה כמה מעלות למטה בארץ, ככה דחפתי אותה, הפלתי אותה, אבל לא כמו הראשון, לא כבעלה הזכר. אתה רואה, כך אומר, מזה אנחנו לומדים דרך אגב, מה היה מעלת האור החיים הקדוש. שהעולם אומרים, וכך כתוב בספרים, אם אדם רוצה לדעת מה הבחינה האמיתית שלו, הרי בשעה שהוא ער בכלי הדעת שלו עובדים, אז הוא אומר, נו, אני לא אגיד שאני מלמד ו' הצדיקים, זו גוזמה, אבל אני למד ז', אתה מבין? אם יצטרכו, אני גם כן פה, ככה יש הרגשה, מה חסר לי? אולי שירבו כמותי בישראל, אתה מבין? ככה, יצא מתי את האדם, אבל בחלום שם מתגלה התוך הפנימי של האדם. אם נתראה איזה חלום אור החיים הקדוש, מה הוא ראה בחזיון הלילה, מביא לרעיון. אז אם בלילה הוא חולם שהוא עושה מצווה, לומד תורה, מניח תפילין, מצוין. אבל אם יש לפניו מצד אחד במבה, מצד אחד גלידה, אז אתה יכול להבין איפה הוא שייך. אתה מבין? כל פנים, אומר פה האור החיים הקדוש שזה שתי הבחינות, ולכן אמר לגאולה עתידה, סורקה בני אתונה, אשר ישרוק השם ויקבצם, את כל אלה שבאים מכוח הטומאה, מקומת טומאת הנקבה, גם אותם יקשור ויאסור השם יתברך לפני בני ישראל. גם זה, הם עבודים, זה מה שיהיה. אבל איך זוכים לזה? איך זוכים לזה? מעריך פה ואני מדלג מי שירצה יראה בדברים, אבל אחר כך הוא אומר, כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו. כאן אני מרגיש, אולי אני טועה, שכאילו האור החיים הקדוש מדבר דברי נבואה לדור שלנו. לשמוע טוב מה שהוא אומר. כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו. התבאר על דרך אומרם ז"ל, מה שרבותינו לימדו אותנו בגמרא, במדרש, בזוהר הקדוש. כי הגלות הרביעי, זה הזמן שאנחנו נמצאים גלות רביעי, שאומר המדרש, שכבר מזמן שנברא העולם, חושך על פני תהום, מי זה חושך? זו מלכות יוון שהחשיכה העיניים של ישראל. תהום זו מלכות אדום רשעה, זה המלכות, הגלות הזו, שהיא עמוקה כתהום ואין לה חקר. תהום זה נראה עמוק, עמוק, עמוק. נורא נוראות, זה הגלות הרביעי שאנחנו נמצאים בה כבר אלפים שנים. אומר, התבאר על דרך אומרם ז"ל, כי הגלות הרביעי זה הגלות שאנחנו נמצאים בו, אז יתגלה הגואל העצום, אנחנו מצפים, מייחלים, מתפללים, מבקשים, כל תפילה ותפילה, הם פותחים, מביא גואל לבני בניהם. כבר בברכה הראשונה מזכירים עניין הגאולה, אחר כך ברכות מיוחדות יש, שמקבץ את עמו ישראל, של צמח דוד וכו'. על כל פנים, הגואל הזה שיתגלה, צריך שתהיה ביד ישראל מצוות עסק התורה. בזולת זה, אם חלילה, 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 לא יהיה בידינו מצוות עסק התורה, יתעכב מלבוא. בוכים, צועקים, מתחננים, טוב מאוד, יפה. אבל הדבר שמביא גאולה, כמו שהוא מביא, דיברו ולימדו אותנו רבותינו זכרונם לברכה, צריך לעיכובה שיהיה ביד ישראל מצוות עסק התורה. עסק, עסק, פירושו של דבר, כמו שאדם, הראש שלו תמיד תרוץ בעסקים שלו, תמיד תראה אותו חושב איך אני אעשה בחנות, איך אני ארוויח במפעל, איך אני אשפר, איך אני אייעל, ככה זה תמיד. אז ככה צריך להיות גם כן בעסק התורה. מי שהכיר את רבותינו מהדור שעבר, היה רואה אותם, שראשם ורובם היה בעסק התורה. אני זוכר, לא אשכח את זה לעולם, הרב אבא שאול זצ"ל, חכם בן ציון נשמת עדן, כשהיה הולך בדרך, היית רואה אותו כאילו הוא מרצה את השיעור שלו, אוקיי, עושה באצבע, זה לא, הסברה הזו לא נראית, טוב, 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 זה נכון ככה, אתה מבין? היה כאילו עדיין דבוק עם התורה והולך איתה. סיפרתי פה כמה פעמים על אחד מהגדולים בדורות שלפנים, אינני זוכר את שמו, שהיה לו חנות קטנה למסחר, ממש שעה קלה ביום שיהיה לו איזה חנות בשביל שהוא יוכל להסתחר. הראש כותב על זה פרק כמה דבבה בבטרה, שזה נקרא תורתו אומנותו. לא השקיע את הראש שלו בדבר, זה עסק קטן בשביל שיהיה לו כדי מזונות, כדי חייו. וכידוע, בכל החנות והחנות כל איזה זמן, יש מה שנקרא שעושה מאזן. סך ההכנסות, סך ההוצאות, שידע איפה הוא מרוויח, איפה הוא עומד. מה, זבין וזבון, תגר, יקרה, אדם קנה במאה ומחר במאה, זה נקרא סוחר? זה בטלן, מה זה סוחר? הוא צריך קצת איזה רווח, אז צריך לבדוק
אם הוא מרוויח או לא, אז יש מי שיודע בתורים של המאזנים, יש סך ההכנסות, יש סך ההוצאות, ויש למטה סך הכל הדעת מה יצא. אז הוא ישב פעם אחת ועשה את החשבון, סיפרתי את זה, הוא עושה סך ההכנסות, סך ההוצאות, הגיע סך הכל, סך הכל, אין עוד מלבדו, זה סך הכל. אנחנו צוחקים, אבל זה לא מליצה, הוא חי כך, הוא חי עם בורא עולם, מה סך הכל? סך הכל הוא השתבח שמה, יש משהו אחר? בדור שלפנים כל הזמן מדברים רק על הבורא יתברך, על כל פעולה, על כל תנועה, זה אמונה. אבל כל פנים אנחנו צריכים לדעת, עסק התורה זה הדבר, כך אומר הרב, שיאמרו לנו רבותינו, בכל דברי רבותינו, תפתח ותראה, בנפשחיים יביא הרבה מאמרים על זה בשער ד', צריך שתהיה ביד ישראל מצוות עסק התורה, ואם לא, אז לא. וזולת זה יתעכב מלבוא. צועקים גאולה, צועקים משיעה, צועקים ישועה. צריך שתהיה ביד ישראל מצוות עסק התורה. וזה שייך לכל בית ישראל. לא כתוב פה לגאונים, לא כתוב פה לצדיקים, כתוב לי ולאחר ולכולנו, שיהיה לאדם את הקביעות. טוב, יוצא לפרנסות, בסדר, אבל שיהיה שעות, הרבה יש לאדם שעות פנויות, שיוכל לשבד את זה לתורה. ואם לא, זולת זה, אם לא יהיה זה, יתעכב מלבוא, עוד פעם נדחה, ועוד פעם נדחה, ועוד פעם נדחה. כמה נחכה? כמה נחכה? תראה מה קורה. הנה, הרשעים האלה מרימים ראש, מאיימים, מאיימים, מאיימים. מי יחלה אותם? רק לימוד תורה שלנו. אתה אגונה מגנה, ואתה אצול למצא של בית ישראל. קדוש ברוך הוא יפר עצתם וקלקל מחשב אותם, ואני חוזר על הברכה של חכם מנשה בכותל, שתמיד היה אומר, בנשק שאספו, בזה יישרפו. אמן כן יהי רצון. אתה מבין? כשם שיסכימו בדין של מטה, כך יסכימו בדין של מעלה. על כל פנים, אבל צריכים לענות עסק התורה. הוא אומר לך, אורחיים הקדוש, אם לא יהיה, יתעכב. יותר מזה? לזה בא הפסוק ואומר, ולזה רמז, כיבס ביין לבושו. פירוש, כוחו של המלך המצופה, שילו שמו, הוא בחינת עסק התורה. עסק התורה, וזה שייך לכולנו, כמו שאמרו. בעין משפירה שלי וכו', ואמר כי באמצעותה, כשאם אנחנו נהיה דבוקים בתורה, בכל חלקי התורה, פשט, רש, רמז, סוד, בכל התורה כולה, אז באמצעותה יהיה לבושו, כיבס בעין לבושו, פירוש, שהוא כינוי למלכות, יהיה נכון אליו ללבושו, יתלבש בבגדי מלכות. אז הנה גאולה, ואמר אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, פחד לקרוא מה אומר אור החיים. אמר המשך הפסוק, ובדם ענבים סוטו, אוי, נתכוון לומר, כי אם יגיע זמן הגאולה, ולא ימצא יין, פירוש שאין בנו תורה, אין יין, חלילה, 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 אז תהיה הגאולה באמצעות עול ותוקף הגלות, אשר יצירו האומות לישראל, רחמנא ליצלן. יש לנו ברירה, אתה יכול לבחור לעצמך איזה דרך. אם אתה רוצה גאולה בדרך של לבוש מלכות, הנה עסק התורה. אגונה מגנה עצו למצלה מקרב הגאולה. אבל אומר הרב, אם לא יהיה זה, אז יש אופן אחר. מה? צרות, שעבוד, מי יש לו כוח לזה? מי יש לו כוח לזה? אם יבוא זמן הגאולה ואין בנו תורה, תהיה הגאולה באמצעות עול ותוקף הגלות אשר יצירו האומות לישראל. כך אמרו רבותינו. נביא מאמר רבותינו בגמרא, כי כשיגיע קץ הנחתם ולא יהיה בישראל זכות לגואלם, חלילה חלילה, אז יעמיד למלך קשה, מלך קשה כמו פרעה, כמו המן. נכון, אנחנו יודעים מה הסוף של כל המן. סיפרתי פה כמה פעמים על הרב שר שלום מבלז הצל שבנה בית כנסת מפואר בעיירה בלז בחוץ לארץ, והיה שם שר העיר הגוברנטור ארור צורר ישראל, והפריע לו, איך הרב בונה כזה בית מכנסת יפה לזה? סיפור מפורסם, אמרנו את זה הרבה פעמים, עד שיום אחד הוא קרא לרב, אמר לו, תשמע, אני רואה שאתה פונה פה בית כנסת יפה, קדוש, מפואר, זהו, תסגור, אני לא מרשה לך לבנות. הרב לא התייחס, אז הוא הבין שהוא מצפצף עליו. אמר לו, תשמע, אתה הרב של היהודים, אתה לא מכיר אותי. אתה צריך לדעת שאני, כך הוא אומר על עצמו, שהוא המן השני. תזכור, היה לכם המן אחד והוא המן השני. אמר לו רב, אז מה, יהיה לך סוף כמו המן הראשון, מפחיד אותנו. כל דור יש את המן שלו ויש את העץ המוכן, ברוך השם יש הרבה עצים, אתה מבין? אנחנו לא מפחדים, המן הראשון, המן השני, כולם יהיה סוף כזה. אבל זה סוף סוף גזרה, סוף סוף זה צרות, זה רדיפות. אומר, יבוא זמן של גאולה, ואם חלילה אין לנו את הזכות הזה, יעמיד למלך קשה כהמן, צרות, רדיפות. וזה אומר הפסוק, זה הפסוק מרמז, מה? אומר,
הוא מה שאמר, הוא בדם ענבים סוטו. דם ענבים, יש לנו כוח לגזרות, פה פיגוע, פה הריגות, פה זה, שם ישמור את עמו ישראל. אין לנו את הכוחות האלה. הוא אומר, אבל ככה זה יהיה. למה? כי על ידי, באמצעות היסורים, מזדקחים הנפשות ומתבררים ניצוצות הקדושה, כמו בדרך שמתבררים באמצעות בחינת התורה. מה שזה פועל, זה פועל. תורה, מרבה חיים. כך אומר התנא, ידוע. אז זה באופן נפלא מאוד. בלי צרות, בלי איסורים, בלי גזרות, בלי פוגרומים, בלי כל הסבל הנורא. אז מה? יש לנו שתי ברירות. או שניקח את הדרך הזו של תורה, ואם לא, אז חלילה מה שהוא אומר, אז הוא פחד יוצא מן הפה, איסורים הללו. אלא שזה מלאכתונה, כשאנחנו יושבים לומדים תורה, אז זה גאולה באופן יפה, באופן מצוין. וזה חלילה על ידי איסורים, על ידי סבל, כמו שהוא רואים. אנחנו כבר כאילו רגילים בזה. כל הזמן אומר, תאונות דרכים. מה זה? פצוע קל. מה זה פצוע קל? השם פצוע קל, שמו לו איזה יוד, שמו לו פלסטר ונהיה בריא. השם ישמור. כל שם בו סכנת נפשות, זה כבר נגע פצוע קל. יכול להיות שאין לו יד, אין לו רגל, פצוע קל. זה כל החיים שלו כבר ישבטו. לא מובן, הדברים הללו זה יום-יום אנחנו רואים את זה. סיפרתי מה אומרת המשנה בתענית. יש משנה בגמרא בתענית כתוב שפעם אחת קרה אסון. אסון נורא. באו זאבים מעבר הירדן, והיה אסון, וטרפו שני תינוקות, השם ישמור. מה עשו? עשו תענית. כל בית ישראל מתענים. איך זה? בא, קרה כזה אסון, שתי תינוקות, נטרפו. כל בית ישראל, מקצה לקצה. רבי יוסי אומר, לא טרפו, אלא נראו. פירוש, באו זאבים, לא, חלילה לא היה אסון, אבל עצם זה, שבזאבים באים לארץ ישראל, זה כבר, אומר דרשני, מה קרה? הרי הגמרא אומרת, אין חיה רעה פוגעת בבהמה, אלא אם כן, נדמה לה כבהמה. אריה, דוב, זאב, לא יטרוף בן אדם. כי הקדוש ברוך הוא קבע בעולמו, שהמורה של בני אדם יהיה על פני החיות. במה דברים אמורים? כשהאדם אדם, אז הוא מפחד, האריה מפחד ממנו, הדוב מפחד ממנו. כמו שראינו ברבותינו, סיפרנו כמה פעמים. בגמרא, במסכת סנהדרין, דף נ"ט, שהגמרא מספרת שם רבי שמעון שהיה הולך בדרך ובאו קבוצה של אריות ורצו לטרוף אותו. אמר, ריבונו של עולם, רעבים, הכפרים שגים לטרף, מבקש ממנו אוכלה, מיד ירעת מתה, ירד ירך משל בשר מן השמיים, שני ירחיים. סיפרנו את הסיפור הזה הרבה פעמים. אז הנה אמר להם, תפתלו, יש לכם בשר בשגחת בדה של שמיים, תאכלו לתיאבון, אתם מבין? אין! וחס עליהם, הם אומרים, עם אותו תנא הקדוש היה אומר שהתפגרו האריות, וגם כן מתפגרים, היו הנועה פוצעה את פיה ובולעת אותם, אמרו, כחם עליהם, החמיו לכל מעשיו, שירד להם בשר, בסדר? חיה לא תפגע באדם אם היא רואה לפניו צלם אלוקים, היא רואה שהוא אדם שלם, זה הסיפורים על כל גדולי ישראל, שהחיות היו מפחדים מהם, אבל ברגע שהוא רואה לפניו חתול או שועל, אז הוא אומר, שועל, אני הרי אוכל את השועל, אז מה? אז ברגע שנראו הזאבים האלה בארץ ישראל כבר עשו תענית. למה? לא שטרפו חלילה. אז אין פעמים פירושו של דבר שצריכים תיקון. אז זה הזאבים של היום. היה צריך לבכות על זה תעניות על זה. אנחנו אומרים, זה תעני ככה זה נהיה, יש תאונות. איך זה? אומר הרב, זה בגדר הזה של איסורים, די, מספיק. רק הכל תלוי בנו. אם ניקח את העצה הראשונה, הנפלאה, היקרה, הקדושה, לימוד תורה, פתרנו את הבעיה. זו מלאכתו נאה, וזו מלאכתו בלתי נאה, איסורים, צרות, רדיפות. ואמר, המשך הפסוק, ואמר שם, בדם ענבים סוטו, אומר, כי באמצעות האיסורים חלילה, תיגמר הכנתם כמו גמר בישול פרי הגפן, שהם הענבים. זה יהיה כבר ענב, זה כבר סיום, הפרי כבר יצא לאור. עוד רמז, כי לא ישלטו האומות לשפוך דם, לזמור אילן, או ענף, או אשכול. חלילה, לא תהיה כזאת בישראל. שיהיה מין חלילה חורבן כזה שחותכים את כל העץ, או אפילו ענף, או אפילו אשכול ענבים, זה לא יהיה, חלילה. אלא רק ענבים, דהיינו גרגירים, אבל גם זה כואב, גם זה כל נפש ישראל יקרה, יקרה מפז, איך זה? גם זה סבל. ואמר, המשך הפסוק, ככה אורחה מפרש את הכל על הגאולה העתידה, ואמר סוטו לרמוז מדרגה קטנה, כי הסוט ירצה לשון כיסוי, הכרחי, לשון מסווה. אז הבגד הזה יהיה לחסות את זה. בהפרש גדול, יש נפקמינה עצומה, הפרש עצום, בין אם תהיה הגאולה באמצעות התורה והמצוות,
אם אנחנו מתחזקים בקבלת עול תורה, קבלת עול מצוות, באים ללימודים, לומדים תורה, אז יגלה הגואל בגילוי מלכות עליון, מלך, מלך ביופיות תחזינה עיניך. אבל אם תהיה באמצעות הנקמה חלילה, אשר תהיה בעם ישראל, יהיה בבחינת אני ורוכב על החמור. תשמע טוב, יש כאן שני אופנים של גאולה. אופן של מלך, מלך ביופיות תחזינה עיניך. מלך, אתה יודע מה זה מלך? אנחנו לא יודעים מה זה מלך. בדורות של לפנים שהיה מלך, אוי ואבוי, מלך היה פחד, פחד אימים, מורה מלכות. אז הוא יכול לבוא, הגאולה תהיה באמצעות התורה, אז הוא יהיה בבחינת מלך. ואם חלילה, לא חלילה חלילה, מה שהפלא יכול לומר, אם לא נזכה לזה, אז יהיה על ידי ייסורים, על ידי גלויות, על ידי צרות, זה יהיה בבחינה של עני ורוכב על החמור. 2000 שנה נחכים בשביל עני, 2000 שנה תודה רבה. 2000 שנה של ייסורים וסבל, בשביל שיבוא בסוף בגילוי של עני, אוי ואבוי. אוי ואבוי, אנחנו רוצים גאולה בבחינה של מלכות. ומה תעליה מילתה? בנו. אם אנחנו מתחזקים בלימוד התורה, באים לשיעורים, וידם יש לו זמן פנוי, לא יישב בטלן, יחזור על מה שיודע. ייקח פרק משנה, לא יודע כלום. טוב, שמע ישראל, אתה יודע להגיד שמע ישראל? תחזור שמע ישראל. ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודך. תחזור עוד הפעם, תקיים את המצווה הזו, גם עצם הידיעה. כל אחד יודע מלא מלא תורה, מלא מלא פסוקים. אז יחזור עליהם, פרק תהילים אתה לא יודע, אשר יש בביתך אתה לא יודע, פסוקי דזמרה אתה לא יודע, 40 שנה אתה מתפלל, תעשה השלמות למה שחסרת כשדילגת, יש לך עכשיו זמן להחזיר לעשות את זה. לא יש יושב בטלן, צריכים תורה, תורה זה החיים שלנו, ממש חיים, תורת חיים. ואז גאולה שלמה, אומר לך יבוא מלך משיח, אם לא, אוי ואבוי, לא יכול לצאת את זה מן הפה, משהו כותב פה. זה כמו דברי נבואה לדור שלנו של אור החיים הקדוש, מלמד אותנו. לכן להתחזק ביום הזה של 10 בטבת, לקבל עלינו עול תורה. מה זה עול תורה? אמרתי הרבה פעמים, רבנו הרמב״ם עליו השלום, אומר עול תורה, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. עול תורה, אומר הרמב״ם שתי מילים, התמדת הלימוד. זמן פנוי יש לך, תנצל ללמוד. מה שאתה יודע, חומש, משנה, גמרא, הלכה, מוסר, זוהר, לא נפקא מינה. התמדת הלימוד. ומי שמקבל עליו עול תורה, בטוח שיעבירו ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. זהו זה, זה תלוי הבאה. כמה אתה מקבל עול, כך היה. ראיתי מעשה נחמד על אחד מגדולי האדמו"רים בדור האחרון, לפני איזה 100 שנה, 80 שנה, שבא אצלו יהודי, בן תורה, צעיר, בן 17-18, בוכה. אומר לו הרב, מה אתה בוכה בני? מה קרה? אומר כבוד הרב, קיבלתי צו גיוס שם לצבא, הצבא הרוסי, 25 שנה בגלות השחורה. אמר לו הרב, תשמע, אין לנו אופן, רק אופן של התורה שראינו פה. כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. ופירש רבנו החפץ חיים, עול מלכות ועול דרך ארץ, אפילו כבר העול מונח על הכתפיים שלו, מעבירים, זורקים את זה החוצה. תקבל עליך עול תורה. אמר לו כבוד הרב, אני מבטיח הבטחה גמורה, אני מקבל עליי עול תורה. אמר לו הרב, בעזרת השם יתברך אתה תהיה פטור, אני אתן לך מטבע לשמירה. כך נוהגים בדורות שלפנים, שבעבל תדע שהמטבע הזה, נתן לו מטבע שקל תגיד, אבל בתנאי שהמטבע הזה יהיה אצלך כל הזמן. תשים אצלך את זה בבגד ושיהיה אצלך כל הזמן, כל ימי החול שיהיה אצלך. אמר לו כבוד הרב, אני מבטיח שכך אני אעשה. והנה הגיע הזמן התאריך שצריך לבוא להתייצב לצבא. טוב, בא לצבא, צריכים לבדוק אותו, בריא, חלש, איך הוא נראה וזה. אמרו לו, תוריד את כל הבגדים, תעמוד פה, תכנס לחדר אצל הרופא, ונבדקו אותך ויקבעו מה מגיע לך. טוב, הוריד כל הבגדים, נכנס שם לחדר של הרופא, פתאום נזכר שהרב אמר לו שהמטבע הזה יהיה כל הזמן איתו. התחיל לצעוק, בוכה, איפה הכסף שלי? איפה הכסף שלי? איפה הכסף שלי? אני צריך את זה. אמרו לו, מה קרה? אומר, יש לי בבגד שלי כסף. אמר לו, רופא, לך תביא את זה. מה אתה צועק פה כמו אריה? לך תביא. הלך, הביא. אמר, בוא נראה מה הבאת. הביא לו שקל אחד. אמר לו, מה? עכשיו יש לך $1,000,000. מה של השקל הזה? ירשת עלינו שמיים וארץ? כנראה אתה מבולבל משוגע. פטור! לך הביתה. אתה מבין? אז הנה אתה רואה. כל מיני אופנים. פעם סיפרתי על הגיבנת. אותו סיפור, אתה מבין? קבל עליו עול תורה, עכברים גם כן של אבני נזר, כן יש הרבה עובדות. כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות, עול דרך ארץ. זה התיקון שלנו, וזה התקווה שלנו, וזה הביטחון שלנו. כי לא יטוש השם עמו, ונחלתו לא יעזוב. אבל אנחנו צריכים, אנחנו מצידנו,
לקבל עול תורה, עול מצוות, גמילות חסדים וכיוצא בזה, אז דידן נצח, השם בעזרנו, נזכה כולנו גאולה שלמה, לבשורות טובות, ישועות ונחמות.